המצב של עם ישראל לא פשוט ולא קל, ואנחנו שומעים את זה, ואנחנו צריכים להבין שרק אם אנחנו נלמד את הנבואות של מה שהולך לקרות, זה באמת דבר שהוא לא פשוט. אני זוכר שלפני הרבה שנים אני עברתי שיעור ברחובות, ואני זוכר שמה שברמזים דיברתי, אני שומעת אותם וזה מפריע לי. ברמזים דיברתי שם על בנות ישראל, השם ישמור, שמה חלילה, מה נבואות אומרות, שיכול לקרות לבנות ישראל. וזה היה נשמע לנו משהו שהוא מאוד מאוד רחוק מאיתנו. באמת, זה היה נשמע לנו משהו רחוק, רחוק, כאילו זה לא הגיוני, אין דבר כזה, אין מציאות כזאת שיקרה דבר כזה. הסתדרתם? איך אני אבנה עליכם על זום אם תגידו לי? כמה אני לא מבינה בזה. אז פעם זה היה נשמע לנו כמשהו באמת, באמת, באמת. משהו באמת רחוק מאיתנו כל כך, שאתה אומר לעצמך, כאילו, איך זה יכול להיות? לא יכול להיות דבר כזה. יש לנו את השגרה, יש לנו את החיים שלנו, יש לנו את היום-יום שלנו. איך זה יכול להיות שבאמת ככה יום אחד חלילה מה הכל יארס? לא משנה, תביא, לא משנה. גם שיפרו, חבל, הם מחכות הרבה זמן לשידור. לילך. ובכל אופן, היינו בטוחים שאין מציאות כזאת, שזה חס ושלום לא יכול לקרות אצלנו, אבל לצערנו הרב המציאות הפכה לנו בחיים, ואנחנו רואים, ואנחנו שומעים, ואנחנו נמצאים בעיצומה של המלחמה, שכל רגע אגב יכולה לפרוץ למשהו אחר לגמרי. זאת אומרת, היום יוצאים החוצה ואנשים עדיין יושבים בבתי קפה, אוכלים פלאפל, אוכלים פיצה, אוכלים לגן ילדים, הולכים, לוקחים את הילדים למעונות ולבית ספר, והכל טוב, ומתכננים חופשה לקיץ. צריך לדעת שהכל, הכל, הכל, הכל יכול להשתנות, בנות יקרות, באמת, מהקצה אחד לקצה השני. הכל יכול להשתנות, אבל תדעו לכם שגם בידיים שלנו לשנות את הכל. בידיים שלנו לשנות, ועל ידי כמה דברים, קודם כל זה כמובן, כמובן על ידי תפילה, אבל צריך לזכור דבר פשוט, שאין ישראל נגאלים אלא בתשובה. אין ישראל נגאלים אלא בתשובה. אם אנחנו לא נחזור בתשובה, אין לנו סיכוי בכלל. זה המטרה. אגב, גם בחורבן הבית הראשון, אז ירמיה הנביא אמר שתוך 70 שנה, הוא אמר, נתן זמן קצוב, תוך 70 שנה תחזרו לארץ ישראל, תחזרו לבית המקדש. היה זמן, פה אין זמן, כי זה תלוי אך ורק בתשובה, בתשובה של כולנו. ותשובה זה אומר בכל ההיבטים, זה לא רק משהו אחד ספציפי, בכל ההיבטים. אז כמובן שבחיצוניות, זה קודם כל זה הצניעות שלנו, צריך לדעת ולהבין דבר פשוט, שכתוב לנו, כל מי שישאר אחרי הגאולה, מי שישאר בגאולה, קדוש יאמר לו. מי יישאר בגאולה האחרונה, לנשים אני אדברת, קדוש יאמר לו. מי ששומר על הקדושה, גברים, מה צריכים לשמור? על הברית ועל העיניים, ואנחנו הנשים צריכות לשמור על הצניעות שלנו. אין מציאות. בת ישראל צריכה לדעת ולהבין היטב, היא רוצה לקבל פני משיח צדקנו, היא חייבת להיות צנועה, אין דרך אחרת, אין לנו גם זמן היום לחכות לעוד יום ועוד יום ועוד יום ועוד יום. אין לנו את הזמן הזה, תבינו, כל שנייה עומדת לפרוץ חס ושלום מלחמה, אם אנחנו לא נטה את הכף, אם אנחנו לא נעשה עכשיו את השינוי הזה, בדקה אחת יכולה לפרוץ מלחמה ואנחנו במצב אחרת לגמרי, לגמרי, לגמרי. כמו שאנחנו לא הבנו, אני זוכרת בשביל אוקטובר, שזה היה בשבת בבוקר, אלינו היה 3 שעות אזעקות רצוף. רצוף, 3 שעות ברחוב, 3 שעות רצוף. אולי הייתה לנו הפגה של 5-10 דקות של פעם או פעמיים. רצוף היה לנו 3 שעות כמעט אזעקות. אתה לא יודע, רגע, ומה קורה? הייתם בטוחים שקודם כל זה טעות, או מקסימום, זה טיל אחד התפלק או משהו, אבל לא האמנו. ואני זוכרת עוד שהייתי, זה היה שבת, ואני זוכרת ש... שעוד, שהשכנה שלי באה ואמרה לי, תקשיבי, כך וכך, אנשים חטופים. זה נראה כמו, זה סרט בדיוני כאילו, מאיזה חטופים? על מה אתם מדברים בכלל? ופתאום התחילו להגיע עדויות, ואתה אומר, רגע, איפה אנחנו נמצאים?
איפה אנחנו מונחים? אף אחד לא האמין שזה יקרה, בנות, וזה קרה. הנבואות היום מדברות, תבינו, על דברים קשים ביותר, וסליחה שאני אומרת, בנות ישראל, אל תאמינו לי, תפתחו את הנבואות, תקראו מה כתוב שם. מה כתוב על בנות ישראל? זה בדיוק מה שאנחנו שמענו, שומעים, ואנחנו, צערנו הרב, יש כל כך עדויות לא פשוטות, שאני לא מוכנה גם להיכנס למקומות האלה, כי זה שובר אותנו מבפנים, ואני גם מכאן קוראת לכל אלה שמפרסמים את הדברים האלה, לא לפרסם אותם. אבל צריך להבין דבר אחד, אנחנו רוצים להיגאל, אנחנו צריכים תשובה. אנחנו במצב שאנחנו צריכים לזעוק, אנחנו צריכים לקרוא. השתבח והתעלה שמו לעד, יש הרבה התעוררות בעם ישראל, אבל יש עדיין חלק שהוא רדום, ויש עדיין חלק שהם כן לקחו צעד קדימה, אבל בגלל השגרה הם גם לוקחים צעד אחורה. וצריך להבין שהקדוש ברוך הוא רוצה להביא גאולה. אנחנו לא צריכים שגרה, אנחנו צריכים גאולה. כבר התחיל התהליך השם אז עד הסוף, אבל לא ייתכן שיש כל כך הרבה הרוגים. לא ייתכן, בנות יקרות, תבינו, צפון זה לא דרום. כמה שתבינו, שלא תטעו לרגע. צהל קשה לו מאוד להכניע את חמאס. זה לא דבר קל. תבינו, זה אויב. הבעיה, מה הבעיה עם אויב כזה שהוא לא מפחד למות? אין לו בעיה למות. הנאצים, ימח שמם יאבד זכרם לנצח, הם לא רצו למות. הם רצו, אתם תמותו, אנחנו נחיה, נחיה טוב. הם, ימח שמם יאבד זכרם לנצח, במפורש, אומרים, אין לנו בעיה למות. אין לנו בעיה למות. אנחנו נמות, אין לנו בעיה, וכמה שנמות, עוד יותר טוב. אז זה נאמר שבגאולה האחרונה הם יהיו כמו דבורים. למה כמו דבורים? כי דבורה שעוקצת, אין לה בעיה למות, נכון? היא יודעת שהיא הולכת למות, אבל היא תעקוץ, לא נורא. ככה זה בדיוק האויב הזה, האכזרי הזה. ושלא תטעו לרגע, זה שעדיין, עדיין ארצות ערב, ועדיין הסורים, ועדיין לבנון, ועדיין הם עדיין עוד בגבולות, זה רק רחמי שמיים גמורים של הקדוש ברוך הוא, שהוא צועק אלינו, שובו אליי בנים שובבים, שהוא צועק אלינו במפורש ואומר לנו, חבר'ה תחזרו בתשובה, בנים שלי, בנות שלי, תחזרו בתשובה, זאת המטרה. ולצערנו הרב, אנחנו עדיין לא שם. לא תטעו, אני מדברת לעצמי קודם כל, אנחנו עדיין מדברים לשון הרע, שאני אומרת, תחזור בתשובה, זה אומר, קודם כל, אנחנו יש את החיצוניות ויש את הפנימיות. בחיצוניות, זה קודם כל להתלבש. בת ישראל יקרה חייבת להבין ולדעת את זה במפורש. אני חושבת שאם יש משהו שקדוש ברוך הוא ראה לנו בטבח הזה, זה שני דברים, קדושת השבת והצניעות. הוא ראה לנו במפורש, כל מי שהייתה בצניעות ניצלה. זו אמירה מאוד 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 ברורה, אני לא חושבת שהיה פה מקום בכלל לספק. ואנחנו צריכים להבין דבר אחד. שאם אנחנו לא נתלבש בצניעות, אגב, ספר קו הישר אומר שאנשים שישארו אחרי הגאולה, זה רק אנשים הצנועות. ואגב, לצערנו הרב, יש היום הרבה דמיונות בנושא של צניעות. יש הרבה דמיון, יש הרבה נשים שהן בטוחות. אני לא מדברת על מישהי שהתחילה לחזור בתשובה ומתקדמת עוד צעד ועוד צעד. אני לא מדברת על זה, גם אני לא ביום אחד התלבשתי. ותאמינו לי שהייתי בקצה הכי, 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 הכי גרוע. אבל אנחנו גילינו שהקדוש ברוך הוא קיים, אין לנו ספק, אנחנו לא צריכים סמינר, אנחנו יודעים, אנחנו מתפללים, אנחנו מקבלים עצמנו עול מלכות שמיים, צריך להבין דבר פשוט, אם אנחנו לא נהיה בצניעות, רוב הסיכויים שחס ושלום אנחנו לא נשרוד את זה. אני חושבת, ואני אומרת את זה בקסי הכאב, אני אומרת לכם, שאם יש תחושה אחת, שהיא מלווה אותי באופן אישי, זה שהושפלנו עד עפר. אתם יודעות למה? כי נגעו בבנות ישראל. זה הכל. עזבו את הכל. הרי אם אבא, יהיו לו 10 בנים, ויש לו בת אחת, הבת הזאת זה הכתר שלו. מסכימות איתי? אנחנו הכתר של הקדוש ברוך הוא. אנחנו הכתר של אבא שבשמיים. ואני אומרת לכם, בנות יקרות, אני בתחושה שלי, זו התחושה הכי קשה שלי, ואף פעם אגב לא דיברתי על זה. זו התחושה של ההשפלה. השפילו אותנו, עזבו חיילים, לא חיילים, לא חלילה שחס ושלום, לא השתמע מזה שאני מזלזלת, לא. אבל צבא שנלחם בצבא, ידוע זה חיילים. אבל נגעו לדעתי בבבת עינו של השם, ולא יודעים מה החלק הכי קשה? שהייתה רשות משמיים. שזה החלק הכי קשה. אני אומרת לכם, מושפלנו עד עפר.
שזה חלק הכי קשה, ולצערי הרב בנות, אנחנו, ואנחנו כולנו חלק מעם ישראל, אנחנו נתנו לזה יד. עם הפריצות ברחובות שלנו, ואני מדברת גם אלינו, בנות יקרות, אנחנו בנות המלך, אנחנו, שאנחנו כביכול נשים שהן עדיין לא שומרות תורה ומצוות, צריכות להסתכל עלינו, למגזר החרדי כביכול, שמתיימר לפחות להיות חרדי, ואיפה אנחנו מונחות? איפה אנחנו? עם כל הקצר שלנו, ואני אומרת את זה ממקום באמת לא שיפוטי, במקום שאני מושיטה יד היום, ואני אומרת לכם, בנות, בואו נעשה את המאמץ. בו כל אחת יש לה מה להתחזק, שלא תטעו גם לי, לכל אחת יש מה להתחזק, אם זה יתחזק בגרביים, יתחזק באורך של החצאית, יתחזק במטפחת שהיא שמה על הראש, יתחזק בשרבולים, בכפתורים, להתחזק בנות יקרות בפה שלנו, בשמירת הלשון שלנו, איך אנחנו מדברות, בואו פעם נדברת גם לעצמי קודם כל, איך אנחנו מדברות, איך אנחנו מקללות, איך אנחנו כועסות, אז נכון שעם ישראל השתבח והתעלה שמולד יודע, באמת, יודע בזמנים קשים להתאחד, אבל למה אנחנו צריכים זמנים קשים? בכדי שאנחנו נתאחד, אנחנו לא צריכים את זה. אנחנו צריכים מלכתחילה להיות במצב שאנחנו מאוחדים. מלכתחילה הקדוש ברוך הוא מראה לנו כמה ערב רב יש בתוכנו. כמה ערב רב, כמה שונאי ישראל ממש מסנאיך ומחריבייך ממך יצאו, זה משהו מפחיד, כמה שונאים את החרדים, כמה שונאים, לא תטעו, זה מלחמה שלהם נגד הקדוש ברוך הוא, נגד היהדות, נגד הדת, אבל אם אנחנו לא נעמוד בפרץ, אם אנחנו לא נהיה חומה בצורה, ואני אומרת לכם, אני בדרך כלל לא מדברת, לא מסרים ולא חלומות, אני לא נמצאת בנקודות האלה, אבל באמת, יותר מדי אנשים קיבלו את המסרים שלהם, שאתם יודעים כמה אנשים חלמו על, על, על המקרה הזה שהולך לקרות? אני אומרת לכם, כמה תלמידות שלי, בעלי באופן אישי, יומיים לפני שזה קרה, הוא חלם. בואי, תקשיבי, הוא קם בבוקר, אומר, את לא מבינה, זה חלום היה לי. אני חולם ששוחטים, ערבים שוחטים, נכנסו, שוחטים יהודים. השם ישמור, לא, שבינו, זה נשאר בגדר חלום. מי היה מאמין שזה יקרה אי פעם? ואתם יודעים כמה הקדוש ברוך הוא פה נוכח, אתם יודעים איך ראו את ההוכחה הכי גדולה? תבינו, חיסלו אתמול, אם אני לא טועה, חיסלו איזה מישהו בכיר, ואתם אומרים, בסדר, לא דיוני, זה לא דיון. בצורה כירורגית הרי, נסו בלבנון, טיל אחד כירורג, כמו פינצטה, נכון, שמוציאים קוץ, אתם רגע, ריבונו של עולם, אתם יודעים איפה בן אדם אחד נמצא ואתם הורגים אותו, מה לא ידעתם על מתקפה כזאת של אלפי חיילים? מה לא ידעתם? לא ברור. מה לא ידעתם? כמה זה היה ברור שהקדוש ברוך הוא צעק, אם אני לא אשמור עליכם, אף אחד לא אשמור עליכם, אל תסמכו על אף אחד בעולם. השמירה היחידה היא שלי, אבל מתי השם משרה את שכינתו, בנות? אומר הרב שטיינמן זצ"ל, זכותו תגן עלינו, בנות יקרות. אומר הרב שטיינמן זצ"ל, שיש רק מקום אחד בתורה שכתוב שהשם עוזב אותך. רק מקום אחד בתורה. אתם יודעים, זה עונש לא פשוט. מתי? כשאת לא בצניעות. כשלא להפריע לי מתוקה. את לא יומיים איתי לומדת, נכון? מתי? כשאנחנו לא בצניעות, בנות יקרות, כשאנחנו לא בצניעות, תבינו, זה דבר מפחיד, השם עוזב, מתי אני משרה את השכינה שלי, מתי אני שם את השומרים שלי, את המלאכים שלי, שאף אחד לא יהיה מסוגל לגעת בך, מתי? כשאת תשמרי על עצמך, כשאת תשמרי על הכבוד שלך ועל הכבוד שלי. כשאת הולכת חס ושלום בחוסר צניעות, את מביישת אותי? ואני אומרת לכם, אם יש תחושה אחת שאני, אותי באופן אישי מלווה, זה תחושת ההשפלה. מה עשו לבנות ישראל? ריבונו של עולם מחבל צריך להביא למישהי מעיל, להגיד לה, תתלבשי? אתם מבינות? ככה, לא, ככה אני לא מרשה שתיכנסי לעזה? אז לאן הוליך את הבושה? לאן הוליך את החרפה? שהיום קיבלתי הנחיה מאחד הרבנים הגדולים להתחיל לומר סליחות עם הבנות. לאן? אנחנו אומרים הרי, לך השם הצדקה ולנו בושת הפנים.
אז עם ישראל אבל גם יודע, גם ידוע, סליחה, שאנחנו יכולים לקום. אנחנו אלופים בלקום. אבל גם עכשיו אנחנו יכולות לקום, גם עכשיו אנחנו יכולים לעשות את הדברים אחרת לגמרי, אנחנו יכולים לחזור בתשובה, אנחנו, ואני אומרת לכם, בנות, מי שלא תתלבש בצניעות, היא בבעיה. היא בבעיה, ושאף אחד לא ייפה את הדברים האלה. חס ושלום, היא יכולה להיות בבעיה לא קלה ולא פשוטה. התקשרת לירים? אז, לא עם זה. תבינו אותה, את הנקודה, איפה אנחנו מונחים. איפה אנחנו מונחים, בנות יקרות. מסופר על רבי יוחנן בן זכאי, שהוא הלך לשר של רומי, ואמר לו, שלום עליך, אדוני המלך. אמר לו, אתה חייב פעמיים איתה. אמר לו, קודם כל, אני לא מלך. אז אתה מקבל פעם ראשונה מיטה. פעם שנייה, אם אני מלך, איפה היית עד היום? אם אני מלך, איפה היית עד היום? אומרים המפרשים, תקשיבו טוב, שאחרי 120 שנה אנחנו נבוא לקדוש ברוך הוא, אנחנו כולנו יודעים שהוא המלך, נכון? אנחנו אומרים לו, אתה מלך מלכי המלכים, קבלים על עצמנו עול מלכות שמיים, קבלים את המלכות שלך. אבל הקדוש ברוך הוא יגיד, אם אני מלך, איפה היית עד היום? כי אם אני המלך שלך מתוקה, את צריכה לדעת לשמור על הלשון שלך. אם אני המלך שלך, את צריכה לדעת איך לחיות בשלום, כי כל נתיבותיה שלום, בנות יקרות, לא יכול להיות, גם אם אנחנו בחסדי השם יתברך זיכה אותנו להתלבש בצניעות, אנחנו גם צריכים לקנות את הפנימיות, את העבודה, את המידות. אנחנו צריכים להשתנות, אנחנו צריכים לדעת לחיות בשלום אחד עם השני. אנחנו צריכים לדעת שאנחנו מייצגים את השם. אנחנו צריכות לדעת דבר פשוט, שעלינו מוטלת החובה לקדש שם שמיים ברבים, ואדם שמקדש שם שמיים ברבים לא יכול לקלל, לא יכול לצעוק, לא יכול לכעוס, לא יכול לדבר בצורה שהיא בוטה, ושלא תטעו, כולנו בני אדם, וגם אני טועה, וגם אני שוגה, אבל אנחנו צריכים לעשות תשובה. אנחנו רוצים להיגאל, בנות יקרות, אנחנו צריכות לבקש רחמי שמיים על עצמנו, שקודם כל, השם תחזיר אותנו בתשובה, לקבל על עצמנו, השם, מה שאתה מבקש אני עושה, גם בפנימיות וגם בחיצוניות, בנות להתקדם, מה אנחנו צריכים, שחס ושלום כל החיילים של חיזבאללה יהיו פה, ואני אומרת לכם, זה לא חמאסניקים. החמאסניקים זה משחק צעצועים לידם. אלה הם מיומנים מגיל אפס, מה? להרוג יהודים, שלא תטעו. אתם יודעים כמה יש מסביבנו? אתם יודעים מספרית כמה יש מסביבנו ערבים? 1.3 מיליארד. זאת אומרת שהם לא צריכים נשק בכלל. לא צריכים. הולכים ברגל, אוטובוסים. כמה תהרגו? אין לה בעיה למות. כמה תהרגו? 1.3 מיליארד. זאת אומרת, אין לנו סיכוי בכלל. הרי מה בלעם הרשע אמר לבלק? בוא נו, אתה רוצה לגמור את עם ישראל? יש רק דרך אחת. עזוב טנקים, עזוב כתבאמים, כתבאמים זה נקרא? עזוב כתבאמים, עזוב מטוס, עזוב! עזוב נשק גרעיני, תעזוב הכל, אתה חס ושלום, חס ושלום, חס ושלום, אך ושלום, היה לא תהיה, אתה רוצה לגמור את עם ישראל? יש דרך אחת. קצר להם את החצאיות, תוריד להם את הגרביים, תוריד להם את המטפחות, אל תעבוד קשה, אתה עובד קשה, יש דרך אחת, דרך אחת אתה יכול לגמור את עם ישראל ככה חס ושלום. תתחיל להוריד להם מהצניעות, תפזר להם את השיער עם הפנים, שים להם כל היום איפורים, ריסי בובה, שפתיים, עזוב, תתחיל להוריד להם את הבגדים, נגמר הסיפור, וככה היה, ככה היה. השם מרחם, בנות יקרות, תבינו כמה הקדוש ואיך הוא כועס, על מה? על הפריצות. הרי נאמר, אין פרץ ואין יוצאת, ואין צווחה ברחובותינו. אם אין פרץ, שזה פריצות, אז אין צווחה ברחובותינו. אין צווחה ברחובותינו.
אתה יודעים כמה אנשים צריכים טיפול פסיכולוגי עם אלה שניצלו במקום הזה? כמה אנשים צריכים טיפול פסיכולוגי עם הטראומות שהם עברו שם? אני לא רוצה לחשוב לרגע אחד על אימא שהילד שלה חטוף. אין לה חיים. גם מחר הוא יחזור, איזה חיים? בעזרת השם יחזרו כולם היום, עוד הלילה הזה יחזרו. לא יכולה לחשוב על זה לרגע, אבל אי פעם חשבנו באמת, בנות יקרות, כמה חטופים יש שהיצר הרע חטף. שהיצר הרע חטף ואמר, אלה שלי. כמה יצר הרע חטף לקדוש ברוך הוא את הבנות שלו, ואני אומרת לכם, הגאולה תלויה רק בנשים, זה לא קשור לגברים בכלל. לא קשור. כי אנחנו אלה שאחראיות לשמירת העיניים שלהם. מה לעשות? אנחנו אלה שאחראיות לזה, לא אף אחד אחר, אנחנו זה בכוח שלנו להחזיר אותם בתשובה או להשאיר אותם במקום שהם נמצאים. ואני בכלל לא מדברת בכלל מה שמחכה למעלה על מחטיאת הרבים, לא מדברת בכלל, כי סתם לסבר את האוזן, כן, אבל גדול המחטיאו יותר מן ההרוגו, מה יותר גרוע, אישה שהולכת בפריצות או מחבל לפי התורה? בוא, אני לא רוצה לענות על השאלה הזאת, בסדר, כוח, תבדוק, גדול המחטיאו יותר מן ההרוגו, למה? כי מי שהורג אותך, חס ושלום, הורג אותך לעולם הזה, אבל יש לך עולם הבא. מחטיאות, מחטיאה מישהו, את גומרת לו, גם העולם הזה, גם העולם הבא. העולם הבא זה עולם הנצח. לבנות יקרות, בסוף יש קבלה, בסוף אנחנו צריכים לשלם, אין לברוח מהדין של השם. אי אפשר לברוח מהדין של השם, תבינו כמה רחמי שמיים הקדוש ברוך הוא ריחם על הילדים שלו במסיבה, שהוא זיכה אותם להיות הרוגי מלכות בסוף. אתם מבינים איזה רחמים של אבא? אין רחמים כאלה בעולם. איך איסו? הכל. אתה ליד רבי עקיבא למעלה. זה בלתי נתפס. בלתי נתפס. זה למות על קידוש השם, קטע יהודי. אבל יש מצווה יותר גדולה שנקראת לחיות על קידוש השם. השאלה אם אנחנו מקיימים את המצווה הזאת, אם אנחנו חיים על קידוש השם, אנחנו עושים רצונו של מקום, אם קמה בבוקר כל יום, לא יודע, השם, אבא, אני רוצה לעשות את הרצון שלך. השם, אני עוד טיפה מתקדמת. אומר השר של רומי לרבי יוחנן בן זכאי, אתה חייב פעמיים איתה? קודם כל, אני לא מלך, אבל אם אני מלך, איפה היית עד היום? אחרי 120 שנה בנות יקרות, כבר לא יהיו לנו שאלות. לא יהיו לנו שאלות, בנות, אנחנו יודע, כל האמת תהיה גלויה לפנינו, והאמת הכי כואבת, אתם יודעים מה היא תהיה? שיכלנו לעשות יותר. זה הכי כואב. יכולתי לעשות יותר, אבא, יכלתי לתת לך יותר, לתת לך חצאית לפחות פעם בשבוע, להתחיל, משהו, תתחילי. אני בכלל לא רוצה לדבר על העונשים של מעלה, כי זה לא נושא של השיעור, כן? כשנגיע בזאת השם, כולנו נקיים לבית דין של מעלה, אבל כל אחת צריכה לדעת שאחרי 120 שנה ישאלו אותה את כל השאלות הכי קשות. והשאלה אם יש לנו תשובות. השאלה אם יש לנו תשובות. צריך לדעת להתחיל להכין את התשובות לבית דין של מעלה, על מה שעשינו ועל מה שלא עשינו. כל אחת, אין מה לעשות. אין מה לעשות. אחרי 120 שנה, בנות, האמת תהיה ברורה לנו. הרי שיוסף הצדיק מתוודע לאחים שלו, כתוב שפרחה נשמתם. נכון? למה פרחה נשמתם? שהם מתו. הקדוש ברוך הוא מחזיר להם את הנשמות. למה? מה קרה? זאת למה? כי פתאום הם ראו את האמת. אמא לזה, אתה, זה יוסף. בחלק הכי קשה, שמה האמת הייתה? שהוא כל הזמן הזה צדק. אנחנו נשתחווה לו. הוא צדק. אומרים שאחרי 120 שנה, האמת תהיה גלויה לפנינו, אנחנו יודעת האמת. יודע שיכלנו לעשות יותר, יכלתי להיות הרבה יותר צנועה, יכלתי הרבה יותר לשמור את הלשון, לחזור בתשובה, הקדוש ברוך הוא נתנו מתנה בעולם, מושמע תשובה, תודה לשם, נתת לנו תשובה בעולם, באמת, אם לא, השם מרחם, איפה היינו היום? על ברוך השם, על הכל אפשר לחזור בתשובה, אבל על הכל יביא השם במשפט, על כל נעלם.
יש דין ויש דיין, בנות, וכל מעשיך בספר נכתבים. שאף אחד לא יערבב אתכם, ואף אחד לא יבלבל לכם את המוח, בנות יקרות, תבינו, יש דין ויש דיין, וראינו את הענישה של הקדוש ברוך הוא בשביל אוקטובר. ראינו, די. 7 שעות, 8 שעות, הקדוש ברוך הוא הסיר את ההשגחה. ותבינו, זה רק גבול אחד קטן. אנחנו מוקפים. ויש לנו הבטחה. יש לנו הבטחה, יפול מצדך 1,000 ורבבה מימיניך, אליך לא ייגש. אבל יש תנאי להבטחה הזאת. יש תנאי. ואתם הדבקים בשם אלוקיכם, חיים כולכם היום. אתם הדבקים בשם אלוקיכם, בנות, נגמר הזמן למשחקים, לחבר שלי, חברה שלי, דודה שלי, דוד... נגמר הזמן, בנות, נגמרו הזמנים של המשחקים, די, אין לנו זמן לפינוק, בסדר, תתקדמו, אני אחזור בתשובה לאט לאט, אין לנו את הזמן, אין לנו את הזמן, את הפינוק הזה בכלל. היום אנחנו רוצים משיח אם בקולו תשמעו. היום אם בקולו תשמעו. אנחנו רוצים, בנות יקרות, רוצים גאולה ברחמים, אנחנו רוצים לזכות לגאולה, אנחנו רוצים לעשות את שלנו. והדבר הנוסף, דיברנו על חיצוניות, דיברנו על פנימיות, דיברנו גם על בית דין של מעלה, שכולנו צריכים להכין תשובות, כי אין מה לעשות, אתה יודעת, הזמן עובר. בסוף זה יגיע, אין מה לעשות. הדבר הנוסף, בנות, זה תפילה. הרי עם ישראל... כתוב לנו בגאולת מצרים, ותעל שבעתם, הצעקה שלהם, ההנחה שלהם, אבא תעזור, אבא תרחם, אבא תרחם. אבל צריך להיות לפני זה גם את המעשים שלנו, את השינוי המעשים שלנו. שאנחנו כולנו בעזרת השם נשתנה, כולנו גם, אני באמת גם מכאן קוראת לכולם, בואו נקבל בלב שלנו, בואו נמחל ונסלח לכל מי שפגע בנו ודיבר עלינו, כי אם כל עם ישראל, כל אחד בלב יקבל שהוא מוחל וסולח, לא יהיה כתרוג. אתם מבינות, בן אדם לחבר לא יהיה כתרוג, כולנו פשוט סולחים אחד לשני. נקודה. אני לא זוכרת את הרב הזה הספציפית שהיה, ולא זוכרת גם את המלחמה שהייתה, אבל הייתה מלחמה לפני שנים. שקרה מצב שהייתה איזו אישה אחת שהייתה אגונה, הם היו במקלטים כולם, אני לא יכולה להיות פשוט השם של הרב, תמחלו לי, והם היו במקלטים כולם, ופתאום, אתם יודעים, בלגן, מטוסים, טילים, רעש, אזעקות, שם מרחם. ופתאום הייתה אישה אחת בתוך המקלט, שאמרה לקדוש ברוך הוא, אבא, אני אגונה 40 שנה. 40 שנה אני אגונה, אני עכשיו ברגע זה מקבלת בלב שלי, אני מוכלת לגרוש, מוכלת סליחה לבעלי, בבקשה תמחה לעם ישראל. אומרים שהרב הזה דפק על השולחן, אמר ניצחנו את המלחמה. ניצחנו את המלחמה. עם כל אחת מאיתנו, באמת, בואו עכשיו, באמת במעמד הזה נקבל שאנחנו מוכלים וסולחים לכולם, גם מי שדיבר עלינו, מי שצעק עלינו, מי שחייב לנו כסף, בנות, בואו נמחל ונסלח גם מהשמיים, ימחלו לנו ויסלחו לנו, בואו, שלא יקטרוג בן אדם לחברו. יש לנו גם כאן קבוצה של שמירת הלשון. תיכנסו, תלמדו אצל לירון. בלי נדר שבוע הבא, בשבוע הבא, ביקשתי אישית מהרבנית בן עזרי לבוא לכאן ולחזק אותנו עוד קצת. ואחרי זה יהיה לנו מעמד גדול מאוד בעזרת השם של, גם של תפילה בעזרת השם יתברך. אז בנות, צריכות לזעוק לקדוש ברוך הוא, לבקש רחמים, לבקש, התפילה היא באה במקום שאנחנו מבקשים רחמים, אמרתי לכם את זה 1,000 פעם, הרי מה הסוד של התפילה? זה מקום שאתה מבין, אבא, אני חסר עונים בלעדיך, אני חסר עונים בלעדיך, אבא, אני לא מסוגל לבד, אני רוצה שאתה תעזור לי, אבא. ואני חושבת שאנחנו היום במצב הזה שאנחנו לא כבשה אחת בין 70 זאבים, אנחנו כבשה אחת בין מיליארד נקודה 300 זאבים, שכולם רוצים להרוג אותנו, אין אחד שאוהב אותנו. ואין לנו על מי להישען, בנות, רק על אבינו שבשמיים.